שלום. היום אני אסביר לכם על סוגי הלהבים של סטיל. אוקיי? יש שלושה סוגי להבים. יש רולומטיק, זה הלהב הזה, רולומטיק. זה להב ממוסב, יש לו פה גלגל שיניים בקצה. הוא בנוי משלוש פלטות שמולחמות עם ניטים פה. אוקיי? זה סוג אחד של להב. הסוג השני זה הלהב הזה, זה נקרא דורומטיק. זה להב קשיח מיחידה אחת שיש לו פה חריץ באמצע ופה יש לו חיזוק מפלדה מיוחדת בקצה לשחיקה. שני הסוגי הלהבים האלה מאוד מאוד נפוצים. בסטיל יש להב נוסף, רולומטיק ES, הלהב הזה. הוא מורכב משני חלקים. החלק מהמסור עד לכאן, החלק שהעיקרי שעובדים, 90% מהעבודה של המסור נעשית על חלק להב קשיח, והגלגל השיניים, ויש גלגל שיניים בקצה שהשרשרת מסתובבת עליו. אוקיי? עכשיו, הלהב הזה מאוד מאוד יעיל, כי הוא נותן את היתרונות של שני הלהבים האלה. יתרון של הגלגל שיניים פה מצד אחד, ויתרון של להב קשיח בעבודה מהצד השני. מה הגלגל שיניים נותן לנו? למה יותר טוב שיהיה גלגל שיניים? זה מסתובב יותר בקלות, זה מונע שחיקה בקצה הלהב. אוקיי? עכשיו, אלה שני אלה מסורים, שהם אותם מסורים, זה 261. פה החלפנו לו גם את השרשרת. פה החלפנו לו את השרשרת לשרשרת שלוש מיניות. שרשרת יותר גדולה, שלוש מיניות. סופר. שהזווית שלה ישרה, היא מיועדת לעבודה יותר מסיבית. שרשרת הזאת היא שרשרת 325, שרשרת רגילה על המסור הזה. ניתן להשיג להבים כאלה כמעט לכל סוגי המסורים הגדולים, מסורי הקריטה הגדולים של השלוש מיניות. להב ES ואפשר לשנות את הגלגל שיניים במסורים בינוניים של שרשרת 325. אם למישהו יש שם שאלות, הוא רוצה לדעת עוד מידע לגבי הלהבים, לגבי הסבר על הלהבים, איך משחיזים שרשראות, איך מטפלים במסור, מוזמן להתקשר אלינו או להיכנס לאתר היוטיוב שלנו. להתראות, ביי.